כל משהו טוב, שלום, תודה שהצטרפתם. היום אני מארחת את רמי ארקוסין, שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, תודה שהגעת לאולפן. פן יפה. היום, תודה רבה. היום אנחנו מדברים על תאורה וחשמל. לפני הכל תספר לי בעצם מה המקצוע שלך, איך הגעת לזה? 30 שנה האחרונות ניהלתי כפרי נופש ובתי מלון, ארגוניים ברובם. שזה לא קשור. לא קשור, אבל תוך כדי ניהלתי עשרות אנשי החזקה, בינוי, קבלני חשמל, קבלנים מסוגים שונים. ככה אני הגעתי גם לנושא. אז איך הגעת בסוף באמת אפשר להגיד, אמרת לא פטנט, המצאה, המיזם הזה, שאני שמעתי אותו ככה שדיברנו בחדר האחורי, ופשוט נדהמתי איך לא חשבנו על זה קודם. תספר לנו, איך זה הגיע בכלל לצורך? ערב אחד חזרתי הביתה, ובת הזוג שלי הפתיע אותי, קנתה גוף תאורה חדש. אחרי שאמרתי לה שחצי שנה הצלחתי לדחות את הקץ, ואמרתי לה שלא כדאי, וזה מסוכן, וזה מסובך, וצריך לקרוא לחשמלאי, אסור בחוק להתקין, וזה מלכלך את הבית. אבל היא התמידה. ולא ויתרה. וערב אחד אני חוזר ב9 בערב הביתה, בחושך, ואני רואה גוף תאורה חדש, ועכשיו צריך להתקין אותו. אלוהים ישמור. וזו עבודה של 1.5 שעות, 8 פעמים לעלות ולרדת מהסולם. לסתום חורים, לגדוע חורים, לסמן חורים. זה שבכלל ניגשת ולעשות את המשימה הזאת, זה כבר שפו. לגמרי. זו עבודה שגם לא טריוויאלית, לא... לגמרי לא. זה מעבר ללחוץ על המתג. רק חשמלאי מוסמך לגעת בדבר, וזה באמת הביא אותי למחשבה של איך ייתכן שיש לנו חשמל חשוף בתקרות, בבתים, נשאר לנצח. כמו מנורת הקבלן הזאת שאנחנו רואים אותה כאן, משתלשלת לה. בעצם נשאר שם חשמל חשוף. נכון, החוטים האלה בעברית, כי אני לא מבינה. כן, ולכן אסור לגעת בחוטים האלה, אלא רק לחשמלאי. ולכן אנחנו פחות קונים ומחליפים גופי תאורה. זה מה שגורם להאטה בשוק צריכת גופי התאורה, למרות שהוא שוק גדול ויפה. וחשבתי על הרעיון של איך זה שאין שקע-תקע שיודע להחזיק את המשקל גם של גוף התאורה, ולהזין אותו בו זמנית. וככה המצאתי את המחבר המהיר, את קוויק פוינט. קוויק פוינט זה השם. קוויק, קודם כל, אני כבר אוהבים שזה מהיר. מאוד. 3 שניות. החלפת גוף תאורה ב3 שניות. רגע, ולא רק הגבר במשפחה שמבין בחשמל? כל איש, אישה וילד, מאחר וזה שקע-תקע תקני, אז כל אחד יכול להחליף, כמו שמחליפים את המטען ואת המיקסר. רגע, מעבר לנורה בשירותים, אתה מדבר שאני יכולה בעצם את כל הפנטזיות שלי, ואת כל הרצון באמת לשנות אווירה בבית, עם תאורה חדשה, שנדלירים, את כל גוף התאורה, לא את הנורה, את כל המנורה ואת כל גוף התאורה, כמו הגוף תאורה הזה שאנחנו רואים כאן. איפה היית קודם? אני לא מבינה. אכן. אז איך זה נעשה בפועל? בעצם מה? קצת תסביר לנו יותר, בוא נצלול להמצאה למיזם עצמו. השקע-תקע הביתי הרגיל, אין לו תפקיד בלהחזיק משקל. הוא צריך רק לתפוס ולהזין את החשמל. היה צריך להמציא, וזה מה שעשיתי עם מספר מהנדסים ועם צוות גדול, להמציא ולהרכיב שקע שבעצם יודע גם להחזיק משקל, כל משקל של כל גוף תאורה. בלי לקדוח כל מיני ברגים. ובלי לקדוח את הברגים, כן. גם השכנים אוהבים אותך יותר, כי פחות רעש של בדלחות. מאוד מאוד ידידותי לסביבה. נכון מאוד. ובעצם השקע-תקע מחזיק 2 מערכות, אחת החשמלית ואחת המכנית שמחזיקה, נושאת את גוף התאורה. כל גוף תאורה. אתה יודע, יש שם גופי תאורה מאוד כבדים, עם המון נוכחות לבית. רובם הם לד היום, והם לא שוקלים יותר מ7-8 קילו, וגוף התאורה... שזה לא מעט. והשקע-תקע הזה מתוכנן להחזיק 15 קילו. אני כבר מזמן לא 15, אבל זה מעבר לזה זה נשמע. רגע, אז אני יכולה להגיד לך שלי יש בבית חוטים משתרבבים כאלה. מנורת קבלן, בלדח או פנדל כזה שנשאר, ולרוב נשאר לנצח, גם החשמל החשוף, וגם זה ההערה שתהיה בבית. אני לא רוצה להגיד לך, רמי, כמה זמן לא החלפתי מנורות ונורות, כי זה הדבר שאי אפשר להתעסק, אני בסוף קונה עוד שטיחון או כרית, ואתה בעצם נותן לנו אופציות להתחדש, כי הרי תאורה זה אווירה. וחגיגה והתחדשות. אז זה פשוט קל יותר? זה משהו שכבר קיים היום? זה קיים, אנחנו עומדים לקבל תקן בשבועות הקרובים, ולצאת לייצור המוני, אנחנו נצא למימון המונים, והוא יהיה בשוק. חברות הבנייה כבר מגלות עניין בנושא, חברות התאורה מגלות עניין בנושא. אתה יודע, איך זה מהפכה, גם ממש מהפכה, תקשיב, זה מהפכה, זאת אומרת, אני כאישה בבית מסתכלת ואומרת, איזה כיף, אני גם לא צריכה להציק לבעלי, תקנה, תבוא, תתקין, אחרי החגים, פחות אישו להתעסק.
לגמרי. אז אתה רוצה להסביר לנו ממש ככה כן, על הגוף תאורה? אנחנו יכולים לראות כאן איך אוקיי. אנחנו פשוט מוציאים אותו, כל ההתקנה כולה אורכת 3 שניות. אני לא מאמינה. קל ופשוט. זה פשוט באמת מדהים. הלסת כרגע שמוטה לי, פשוט לא רואים, אבל זה כבר ברמה של הבנייה, של הקבלן עוד בהתחלה. המוצר הזה מתוכנן להיות זהו. בשלב הבנייה. קבלנים יחסימו אותו, רוכשי דירות ידרשו דירות עם קוויק פוינט, זהו, ולא דירות חדשות. מיושנות עם מנורות קבלן שמשאירות אותם. ובדירות ישנות תהיה את האפשרות להתקין את המוצר הראשון מתוכנן להיות גם לבתים קיימים וגם למלאי הקיים בחנויות התאורה, כך שכל האפשרויות פתוחות, גם בבתים חדשים, נהדר. ובוודאי גם בישנים. טוב, זה חדשות נפלאות. איך בכל זאת עוקבים אחרי התהליך הזה, אחרי המיזם? איך מגיעים אליך, לקוויק פוינט? מה כותבים בגוגל? מוזמנים להיכנס גם למיזם מימון המונים, גם לאתר שלי, נקרא קוואק פוינט, QWK פוינט במילה אחת .com. הנה זה מופיע. המון המון בהצלחה. אני שמחה, כבר הראש שלי, אתה מבין שמהאולפן אני כבר הולכת רצה לקנות. רצה לקנות, ברור, קניות זה אהבה גדולה. רמי, תודה רבה. תודה. תודה.